אחת, מכבי תל אביב, ארבע, אולימפיאקוס אחת. פישר, ארויו חופשי. ארויו לא זורק. רו בראון עם שבע לישון ההתקפה. בראון מסובב את האיש שלו לשתי נקודות. שוב ארויו מנסה לעשות את התנועה, הפעם גריר לא נותן לו. ארויו מנסה לעשות זה לבד, רואה את בראון, אין עוד הרבה זמן להתקפה, בראון משתחרר לזריקה מרחוק! אפו בראון! שלוש נקודות, יופי מרקוס! אשטבלאץ'! הנה בראון. כספי. עזרה למרקוס בראון. בראון עכשיו לוקח את כל הזריקות, ויודע למה, מרגיש חם, מבקש גם עבירה. אבל בראון נמצא שם, רק עשר לישון ההתקפה, ארויו רואה שעון. פיני מבקש לפתוח לו, זהו בראון מרחוק מהכדור הזה נכנס, מרקוס בראון התאהב בטווח הארבע. נקודה, את ציבון הזאגרב 77-76, בשבוע הבא היא תפגוש את מכבי. בינתיים בראון שם מצליח להוציא את העבירה הזו מצ'ילדרס. והלך לקו, מרקוס בראון במשחקים האחרים האחרונים הולך לקו. הניצחון של מלאגה בעייתי למכבי מבחינת התקוות למקום ראשון, אבל טוב מאוד מבחינת המקום השלישי. ניצחון הערב, ומכבי תהיה לדעתי ביתרון של משחק ושובר שוויון על ציבונה, בעצם תבטיח לעצמה את המקום השלישי. כדור ראשון לא נכנס לבראון, עומד דווקא על אחוזים יפים מן הקו העונה. יותר מזה, 82 אחוזים. שלושה משחקים אחרונים, 19 פעמים עמד על הקו, בחמישה שלפניהם, רק 8. ככל שבראון, כמו כל קלעי, ככל שהוא יותר מגוון, גם הקליעה שלו תהיה יותר חופשית. מחצית שנייה יוצאת לדרך, מכבי תל אביב לכדור הראשון. זהו ארויו, משאיר אותו לבראון. נעשה שם לטפל את פישר ונעצר בעבירה, העבירה היא של בורוסיס. בורוסיס זו עבירה שנייה. בעיניי העבירות של בורוסיס אולי יותר חשובות מאלה של שחוצניטיס, כי שחוצניטיס אנחנו יודעים, התרומה שלו... ארויו מכניס כדור, זהו בראון עם פפלוקס. מעביר אותו עכשיו לפישר. חזרה לבראון, איזה יופי. יופי של כדור. תן ולך, קלאסי. נחסם שם על ידי פישר, שעושה עבודה גדולה ברבע הזה, דיור פישר. בראון בצד השני, עבירה עליו. שמע, זה הרכב, ברגע שהוא הוציא את פפלוקס, זה הרכב בלי לב, אתה רואה על המגרש. אין פה מנהיג. אין פה חוץ מצ'ילדרס שמנסה מהלכים אחד על אחד, מישהו שיאסוף את הקבוצה. אני חושב שיאנקיס עשה טעות ברגע קריטי, ולמכבי יש הזדמנות לדרוס בשתי דקות ולעשות הפרש שיוציא את החשק. ויאנקיס לא לקח פסק זמן בכל הרבע הנוראי הזה של הקבוצה שלו. לא. וזה... אתה יודע. לא לקח פסק זמן. האיש מאמן גדול, אבל רבע כזה שהקבוצה שלך מתפרקת, 24-11, 11-0 בפתיחה, תעצור, תעשה משהו. תראה, נקיס לא רגיל לשחק עם קבוצות שאין להם, אתה יודע, תוך קשה. זה ה... אלה הקבוצות שהוא מאמן, זה הכדורסל שהוא רוצה לראות, והוא... מרקוס בראון עם הזריקה הזו. קבוצות חוזרות. מפסק הזמן. מבחינה התקפית, אולימפיאקוס עופר לאורך העונה כולה בחוץ, משמעותית קולעת הרבה פחות, 13 נקודות, פחות ממה שהיא קולעת בבית. כן, אבל היום אתה יודע, זה לא אחוזי קליעה, למרות שכמו שהנתון שהראינו, הנתון המעניין לגבי...